אהלן חברים, שלום, זה שוב אני, אייל מלמד, סוכן נדל"ן בפלורידה. מה שהיום אני רוצה להראות לכם בעצם זה פורפלקס, מבנה שמחולק לארבע יחידות, וכל המבנה הזה מוצא ביחד למחירה ב-$215,000. הערה קטנה, זה שמבקשים 215,000, זה לא אומר שאם תציעו 215,000 אתם תקבלו את הנכס. בדרך כלל, כשיש מציאות כאלה, ובמיוחד כשמדובר בנכסים מהבנק, בסופו של דבר הם יקבלו הצעות יותר ממה שהם ביקשו. כלומר, ביקשו 215, סביר להניח שזה ייסגר באזור ה-230-240. בואו תראו את הנכס. אז כמו שאתם רואים, יש פה מספור, ארבע יחידות. כל אחת מהיחידות היא בעצם כוללת one bedroom וסלון אחד. אוקיי, זו הייתה יחידה ראשונה. יחידה שנייה, הם כולם אותו סגנון, אז אני לא מראה לכם את כולם. אבל הנה, אני אראה לכם למשל את 3 ואת 4. אתם רואים, יש לנו פה סלון. הריצוף בסדר, המטבח חייבים להחליף אותו, ואת החלונות גם עדיף להחליף. יש לכם פה אמבט שירותים, ויש את החדר שינה. אוקיי, ועכשיו אנחנו בדרך לראות את היחידה הרביעית שהיא יותר גדולה. היא בעצם יחידה של 2 bedroom. אתם רואים, זו היחידה קצת יותר גדולה. הם דווקא פה התחילו לפתוח את המטבח לסלון, לא עשו עבודה הכי יפה, אבל צריך לתקן את זה. חדר שינה עם יציאה החוצה, וחדר שינה נוסף. 2 bedroom, סך הכל על ארבעת היחידות האלה מקבלים שכירות חודשית של $3,400, באזור ה-$850 לכל יחידה. ובעצם כל הקומפלקס הזה, ארבע יחידות, פורפלקס, מוצע למכירה, כרגע מבקשים 215. שוב אני מזכיר, בשביל לקבל את הנכס 215 כנראה לא יספיק, צריך יהיה להציע קצת יותר. תודה רבה, אני אמשיך לחפש עבורכם דילים טובים.